אנחנו בפעם שעברה התחלנו לעסוק בעבודה אגדה של רבי יוחנן וריש לקיש בבבא מציע פ"ד. אמרנו שהאגדה באופן עקרוני מחולקת לארבעה חלקים, דיברנו על החלק הראשון, ונחזור לקרוא ולסכם בקצרה את מה שהעלינו בזמנו. הגמרא מתארת לפני תחילת האגדה את יופיו של רבי יוחנן, אומרת הגמרא, רבי יוחנן אנה השתיירי משפירי ירושלים. למרות שבזמנו של רבי יוחנן ירושלים כבר חרבה מזמן, אבל הוא רואה את עצמו כממשיך את יופיים של בני ירושלים. לא מדובר רק על יופי חיצוני, אלא גם היופי החיצוני משקף לדעת רבי יוחנן את היופי הפנימי. והגמרא מתארת פה את היופי של רבי יוחנן, לא ניכנס לתיאור הזה, אבל כל פנים רבי יוחנן ידע להשתמש ביופי הזה והסב אותו לשימושים חיוביים ביותר. דיברנו בפעם שעברה על המשמעות של ישיבה בשערי המקווה, שזה לכאורה מעשה מפליא ומתמיע ביותר, אבל פה רבי יוחנן הופך את כל הכוחות הללו לעניין שבקדושה. גם כאשר הם יעלו מטבילת המצווה, יהיו להם בני שפירי קבתי וגמירי אורייתא קבתי. זאת אומרת, גם יפים וגם גדולי תורה כמוני. זה דבר שמורה על תודעתו העצמית של רבי יוחנן. אבל מה הוא עושה עם היופי שלו? זאת הנקודה החשובה. הוא דואג לה כביכול לדור הבא. ואז יש את המפגש בין רבי יוחנן וריש לקיש על הירדן. יום אחד וכסחי רבי יוחנן בירדנה. אמרתי שהנוסח של הסיפור הזה אנחנו קוראים לפי כתבי היד ולא לפי הנוסח שבדפוסים. יש דברים הללו, יש להם משמעויות שנעיר עליהם בהמשך. יום אחד וכסחי רבי יוחנן בירדנה, חזר יש לו כשאית מילי כאית אתה ושבר לירדנה בתרי. מתקפס לירדן אחריו, אמר לי חילך לאורייתא, אמר לי שופרך לנש. הסברנו בפעם שעברה שרבי ריש לקיש קפץ מצד אחד של הירדן לצד השני, לא שהוא קפץ לתוך המים. ובנוסחים מדויקים כתוב, בכתב יד המבורג על כל פנים וגם בעצם ברוב הנוסחים, סבר אית אתהו קפטל ירדנה בתרי, דציי לרומחה בירדנה ושבר לאידך גיסא דירדנה. זה כתב יד המבורג, דיינו נעץ את רומחו בירדן וקפץ לצד השני. כמו שתיארנו את זה, הוא מגיע מהצד המזרחי, כאשר רבי יוחנן הגיע לירדן מהצד המערבי, באשר הוא מיושבי טבריה, וריש לקיש כביכול חוצה את הירדן לצד שממנו מגיע רבי יוחנן, אבל לא לצרכים חיוביים במיוחד, אלא הוא ראה את רבי יוחנן, נדמה לו כאישה. ועל זה מתפתח השיח ביניהם, אומר לו רבי יוחנן לריש לקיש, חילקך לאורייתא, מכלל שבאותו זמן הוא לא היה בן תורה. ועל זה עונה לו ריש לקיש תגובה של ממש, שופרך דעני יוב, ברגע שמתברר לו שזה איש ולא אישה, שופרך לנשי. אומר לו רבי יוחנן, יהדרת בך, יאבין עלך אחתי דשפיר המיני. אם אתה חוזר בך מאיפה שאתה, אני נותן לך את אחותי לאישה. דיברנו בזמנו על המשמעות הכפולה שיש בדברים האלה, זאת אומרת כלפי חוץ, הרודף אחר היופי, קבל יופי, אבל כלפי פנים, אחותו של רבי יוחנן, לא רק אחותו הביולוגית, אלא התורה, בבחינת אמור לחוכמה, אחותי את. ואז אתה תראה מהו היופי האמיתי, שהרי רבי יוחנן שני פנים של יופי יש בו, גם את היופי החיצוני, אבל את היופי הפנימי, הוא בעצם מה שבוקע ויוצא ביופי החיצוני. לכן דברי רבי יוחנן פה הם בעלי משמעות כפולה. קיבל עליו. ביי למאדר לעטוי אימני, אצלנו כתוב בנוסחים לא מצי הדר, אבל אמרתי לכם בנוסחים מדויקים, כתב יד פירנצה, כתוב ביי למאדר לעטינו למענה, להביא את בגדיו, דיינו את משהו השאיר בצד השני של הירדן, לא אמצי. לא אמצי, פשוט דבר, או לפי הנוסח אמציי, דיינו רבי יוחנן לא הניחו. להביא את הבגדים, פירושו של דבר שהוא רוצה לחזור עם מה שיש לו. כן, הכל הדרך משל פה.
נכנס לתוך המים, ראית מישהו שקופץ מצד לצד ורוצה לחזור, לא יודע לעלות למעלה? בעיה. איך רבי יוחנן יצא מן הירדן? לא סביר. הכוונה פה מפורש לידי, לפי הכתב יד, שקפץ מצד לצד. המשמעות הזאת היא הרבה יותר רחבה. זאת אומרת, הוא עבר מצד אחד לצד השני. אומר לו, המעבר הזה מצד אחד לצד שני לא נועד לענייני יופי, הוא נועד כדי להשתמש בכוחות הללו בתורה. שברגע שחצית את הירדן, אתה נמצא במקום אחר. כל זה הסברנו בשיעור הקודם, לכן אני לא טורח להסביר את זה בעריכות. תעיין שם. זה היה הסיפור של המעבר של ריש לקיש, יופייך לנשים, שבאמת רבי יוחנן ניסם את יופיו בנשים, אבל לא באופן שבו ריש לקיש חשב, אלא באופן שבו רבי יוחנן יוכל לזכות את ריש לקיש באחותו, כמו שכרגע הסברנו. עכשיו, קיבל עליו, אחרי זה כתוב, אצל, בנוסח הדפוסים כתוב, אקרי אתנה ואשבי גברא רבא, דהיינו שנה קרא לו ושנה אותו והפך אותו לאדם גדול, ואמרתי לכם שבנוסחים המדויקים כתוב אגמרי ואתנה. ההבדל בין שני הדברים הללו, הוא, או שהוא היה עם הארץ, לא ידע אפילו מקרא, או שהוא היה צריך להיות גמיר. אז הוא הפך אותו לגמיר, ומשעה שהוא הפך אותו לגמיר הוא נהיה אדם גדול. דיברנו בפעם הקודמת על משמעות אדם גדול, כן, בתפיסה הליטאית של אדם גדול, במובן הזה שרבי יוחנן אפשר לו להוציא את כל כוחותיו שלו, באפיונו שלו אל הפועל. אדם גדול לא עושה אנשים אחרים חיקויים שלו, אלא אדם גדול הופך אנשים אחרים להיות גדולים לפי מידתם הם. הדבר הזה הוא קריטי להמשך הסיפור. טוב, אז עד כאן בקצרה היה החלק הראשון. עכשיו החלק השני מתחיל במחלוקת בבית המדרש, יש פה קשיים עצומים מכמה וכמה היבטים, ויהיה העניין אשר יהיה, הוא חייב להיות קשור במהותו ובעניינו לחלק הראשון. אז נקרא את החלק השני, ונתחיל להעלות את הבעיות שיש בו. יום אחד, אבל מפלגה במדרשה. הפתיחה הזאת היא כבר פתיחה משונה מאוד, כן? יש לה הקבלה לפתיחת חלק א', יום אחד וכסחי רבי יוחנן בירדנה. זאת אומרת, היום הזה הוא לא יום חלל הימים, רבי יוחנן לא היה נוהג לצאת לשחייה יומית בירדן, כן? זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין שרבי יוחנן נמצא בירדן, היום הזה הוא יום מיוחד מפני שהוא היום שבו ריש לקיש הפך להיות תלמידו. היום חד המפלגה במדרש, הרי כל יום נחלקים בבית המדרש. מה מיוחד באותו יום שחלקו בבית המדרש? אלא אחד מן השניים, או שהאירוע שאירע בעקבות העובדה שנחלקו בבית המדרש, או המחלוקת, או המיוחד באותו יום, זה על המחלוקת בבית המדרש. הצירוף מפלגה בי מדרשה, צירוף משונה מאוד. בי מדרש, מפלגה בי מדרש, עדיינו, נחלקו בית המדרש, או בבית המדרש. הייתה פה מחלוקת בבית המדרש. הדבר הזה הוא חידוש כביכול, מה שלא היה בימים עברו, אבל כל יום יש מחלוקת. אכן המחלוקת פה יכולה להיות מחלוקת על עניינו של בית המדרש, ומחלוקת שנוגעת לאשיות בית המדרש עצמו. לא מחלוקת ממחלוקות רבי יוחנן ריש לקיש הפזורים בכולי תלמודה, דבר תורה מאות קונות או משיכה קונה או עוד איזושהי מחלוקת מעין המחלוקות הללו, אלא מחלוקת שנוגעת למהותו ועניינו של בית המדרש. בכתב יד פירנצה כתוב יום אחד ויאתי במדרשה וכאמרי. ישבו ואמרו, שאז בעצם זה מחזיר את העניין יותר לשיח שהיה שם בבית המדרש על עניין מסוים, ומתוך אותו שיח נתגלעה אותה המחלוקת שנראה אותה בהמשך. מה היה באותו היום? אומרת הגמורה, מפלגה במדרש, הסעיף והסכין, והפיגיון והרומח ומגליד ומגל קציר, מהמתי מקבלים טומאה? משעת גמר מלאכתן, ומהמתי גמר מלאכתן? רבי יוחנן אומר, משיצרפם בכבשן, ושלוקף שמר, משיצחצחם במים. זאת הייתה המחלוקת. הדברים מתחילה ועד גמירה אין להם ביאור. למה? רש"י כבר כותב, ביחס לטיבה של מחלוקת זו, הסכין והסייף והסכין משני במסכת קהילים. הרי אמרנו את זה בפעם הקודמת, אין משנה כזאת.
יש משנה במסכת כלים עם דמיון מה, אבל הדמיון לדבר הזה הוא רק מבליט את הקושי העצום שעולה מתוך הסיפור הזה. וגם התוספות שנזקקו לדבר הזה, כאשר דנו במשנה, נראה, מה העניינה של המשנה? כתוב במשנה, בואו נחזור רגע לגמרא הזאת, נראה את המשנה במסכת כלים. אומרת המשנה במסכת כלים, ביחס לסי ולסכין, סי והסכין והפיגיון והרומח, מגל יד ומגל קציר, זה בפרק י' מלמיקי משנה א', והשחור וזוג של ספרים שנחלקו הרי אלו טמאים. הצירוף של כל הכלים הללו שכולם סוגים שונים של סכינים, או כלי זין, או איך שתרצו, היינו כלים שמשתמשים מהם לצורכי חיתוך, שם מדובר אם הם נחלקו. ששיטת הנקמה, כל עוד הם עושים מעין מלאכתן, הם עדיין שומרים, הם מקבלים טומאה, הרי אלו טמאים, אבל ברגע שנשברו שבירה כזאת, ששוב אינם עושים מעין מלאכתן, פקעה טומאתן, זאת שיטת המשנה שם. כמו כן, יש לנו משנה נוספת, במסכת כלים בפרק י' ד', שעוסקת בשאלה ממתי סכין וסייף מקבלים טומאה. שזה בכלל, זה הנידון שלנו פה. אומרת המשנה שם בבקיילים, במשנה י' בפרק י' משנה ה', הסייף ממתי מקבל טומאה? מי שישופנו. והסכין, מי שישחיזנה. הרמב״ם, כאשר מביא את הדברים הללו בהלכות כלים, כותב, כל כלי מתכות אינם מקבלים טומאה עד שתיגמר מלאכתן כולה, ולא יהיה הכלי מחוסר מייסה כלל. אבל גולמי כלי מתכות אינם מקבלים טומאה. ואלו הם גולמי כלי מתכות. מתי כלי הוא עדיין בגדר, או מתי גולמי כלי מתכות, או דבר הוא בגדר גולם ועדיין לא נעשה כלי. כל שעתיד לשוף אותו, או לשבץ, או לגרר, או לקרקר, או להקיש בקורנס, או שהיה מחוסר אוזן או עוגן, הרי זה לא מקבל טומאה עד שיתקננו וייפנו ולא תישאר בו מלאכה כלל. כיצד? הסייף אינו מקבל טומאה עד שישופנו והסכין עד שישחיזנה וכן כל כיוצא במעשים אלו. זה מה שהופך להיות גמר מלאכת אותם כלים. בתוספתא במסכת כלים בבבא מציעא, בפרק ג' כתוב הסייף והסכין שהעלו חלודה טהורים שפן וישחיזן חזרו לטומאתן הראשונה. זה שיטת בעלי התוספות פה, שלא מדובר במשנה הזאת במסכת כלים בקבלת טומאה מלכתחילה, אלא בהחזרת הכלי לתורת מקבל טומאה. ובזה תרצו תוספות היחס בין המשנה הזאת למסכת בבא מציעא, אבל כמו שאתם רואים אל נכון, הרמב״ם בוודאי לא קיבל את פירושם של בעלי התוספות. ולפי שיטת הרמב״ם, דברי רבי יוחנן וריש לקיש תמוהים עד להפליא. הרי המשנה הזאת מסכת כלים עדיין הייתה שגורה על פיהם. ונתנו תיאורים שאינם ממין העניין, כמו שתכף נראה. אבל מה פשר הדברים? לגופו של עניין, מה אומר רבי יוחנן? אומר רבי יוחנן, מי שיצרפם בכבשם. טוב, אז עכשיו בואו נבדוק מה זה מי שיצרפם בכבשם. יש מסכת ביצה, בדף למד בית עמוד א', מובאת שם תוספתא, שהיא בעצם חלק ממשנה מסכת כלים, וכתוב כך, מסכת כלים פרק ד' משנה ד', אומרת המשנה, כלי חרס ממתי מקבלים טומאה, מי שצרפו במשכבשן והיא גמר מלאכתן. אז רבי יוחנן נשאל על כלי מתכות, והוא עונה על כלי חרס. איך זה יכול להיות? עכשיו, בבדיקה בכולי תלמודה, כבשן לא משמש כלי מתכות. כור משמש כלי מתכות. מה עוד? שאם אתה רוצה לגמור כלי מתכת, בפרט עם מוסקים, סייף שהוא כלי מורכב, יש לך שם עץ ומתכת, אז גמר מלאכת הכלים הללו, לא יכול, גמר מלאכת הברזל, היא אף פעם לא צירוף בכבשן. היא צירוף במים אחרי הכבשן, והבאנו את זה בשיעור הקודם, מהרמב״ם המפורסם, במסכת שבת, בהלכות שבת, בפרק י' ב', שזה מה שנקרא חיסום, כלי מתכות, או צירוף כלי מתכות.
מה העניין כבשן לפה? באמת הדברים הללו תמויים מאוד. יותר מזה, גמרא במסכת עבודה זרה בדף למד ג' עמוד ב', אומרת הגמור איתמר, אמר רבי יוחנן, ואמר לה אמר, ואסם רבי יוחנן, קנקנים של עובדי כוכבים שהחזירם לכבשן, כבשן האש, כיוון שנשרה זיפתן, הם מותרים. זאת אומרת, החזרה לכבשן מחדשת פני כלי חרס. אין לה שום עניין לכלי מתכות. אז תשובתו של רבי יוחנן פה היא פליאה נשגבת. מה היא תשובתו של ריש לקיש? אומר ריש לקיש, מי שיצחצחם במים. מה זה צחצוח במים? אז אנחנו רואים צחצוח, יש לנו כמה, במקורות התלמודיים, יש לנו כמה מקומות שבו מדובר על צחצוח. למשל, באבות הרבי נתן, בנוסח ב' פרק למד א', נמשלו דברי תורה לכלי זהב. כל זמן שהוא ממרקן, הן מצוחצחין ומאירים פניו של אדם. כך דברי תורה, כל זמן שאת שונה בהם ומשלש בהם, מצחצחין ומאירים פניו של אדם. או בפסיקתא דרב כהנא, יש לנו ביטוי של צחצוח כלי נחושת. או כאשר מופיע במשנה, במסכת סוטה, משנה מפורסמת, על הפסוק, אל יירח לבבכם, אל תראו ואל תרצו מפניהם, אז כתוב אל יירח לבבכם מפני צהלת סוסים וצחצוח חרבות. זה הצחצוח. מה צחצוח? זה הברקת כלי מתכת. כאשר מדובר בענייני קרב, אז אנחנו מוצאים כמה וכמה מקומות, חזר בשויחרתו בפרק י"ח, חזר פרעה והביא צחצוחים של ברזל, אף הקדוש ברוך הוא הביא ברקים שהם מצוחצחים, זה כנגדו, זה לפי מה שדיברנו בזמנו על המדרש רחב פרעה על כסוסתי ורפאי פרעה במשל הזה. כל פנים, אומר ריש לקיש שגמר מלאכתן של אותם כלים זה שהוא יבריק אותם במים. ופה שואל הבן, ממתי מגל יד ומגל קציר צריכים הברקה במים? מה אכפת לך אם המגל שלך לא יהיה מבריק? אז מה פשר המחלוקת הזו? עכשיו למותר לציין שדברי לא דעת ריש לקיש ולא דעת רבי יוחנן נפסקה להלכה, מי שכמו שאמרנו רבי יוחנן לא עונה בצורה אדיקוותית על גמר כלי מתכות אלא גמר כלי חרס באופן פלאי, ואילו ריש לקיש צחצוח במים הוא בא אחרי שהכלי הוא כבר גמור ועומד למלאכתו, אתה מבריק חרב אחרי שהחרב הזאת היא כבר חרב גמורה. משתמש בהברקה שלה כדי לירא את האויב. אבל אתה לא מבריק את החרב כגמר המלאכה. בטח לא בצחצוח במים ובוודאי לא במגל יד ומגל קציר, כנ"ל. אז הדברים הללו הם חידות. אבל זה לא נגמר פה. ממשיכה הגמרא ואומר, ופה אנחנו מגיעים לקטעים הקשים בהגדה. אמר לי, אומר ריש לקיש, אומר רבי יוחנן לריש לקיש, לסתאה בליסטותי ידה. מה עונה לו? אמר לו, כן, לסתאה. היינו ליסטים, ליסטים יחיד, יודע בליסטותו. אתה, עכשיו, מה הפירוש המקובל, הוא על פי שיטת רשי, ארוך ועוד, שם אומר רשי, לפי שהיית ליסטים, אתה בקי באותם כלי אומנות ליסטיות. קודם כל, אם זה נכון, אז למה אתה לא שואל אותו? אתה רבי יוחנן, מה, אם אתה לא מבין בכלי מתכות, או בכלי זין, או בגמר מלאכתן, למה אתה מחווה את הדעה שלך? תשאל את ריש לקיש, תראה, אני זוכר, יש לך עבר עשיר, בשימוש בכלים הללו, בבקשה בוא תורה לנו את הדרך נלך בה, ואת המעשה אשר נעשה, מהו גמר מלאכת כלי מתכות. אבל רבי יוחנן הייתה לו דעה ברורה, ורק אחרי שרבי יוחנן החווה את דעתו, חלק עליו ריש לקיש מבקיאותו, ביותו ליסטים ותיק, כמו שאנחנו נראה להלן, בדברי רש"י. אז מה רבי יוחנן, מה אתה אומר דברים שאתה לא מבין? אלא מה? רבי יוחנן מלעיג על ריש לקיש. אמר לו, תקשיב, אנחנו בבית מדרש דנים לפי קריטריונים אחרים. הקריטריון של ליסטים הוא לא הקריטריון של מה שקובע מהו גמר מלאכה בכלי זין. אתה, מנקודת ראות של ליסטים,
שמשתמש בחרב, פיגיון, סכין וכיוצא בזה לצורכי ליסטות, אז אני מבין שכדי להבריק אותו, כדי להלך אימים על אלה שיראו, אז זה הגמר מלאכה, עד שהוא לא מבריק, לא תוכל להשתמש בזה כליסטים. אבל אנחנו, אחרי בקשת המחילה, מסיבים את חניתותינו למזמרות, ואת איתנו לרמחינו לאיתים, אנחנו משתמשים בהם לצורכי שלום, ולכן גמר המלאכה הוא רק כאשר הכלי יושלם. כך אפשר היה לפרש, פירוש נאה ויאה, אלא שפה בוקעת ועולה קושייה עצומה, ששאל המהרש"ל, אומר המהרש"ל, וכולם שאלו את השאלה אחריו, בזה הלשון. האמת היא, המהרש"ל אומר את זה על הקטע הבא אחריו, אז נקרא עוד קטע ואז נקרא את המהרש"ל. עונה לו רבי יוחנן, ריש לקיש לרבי יוחנן, ומי אהניק לי? מה הועלת לי? האתם רבי קראו לי? אחר רבי קראו לי? איך זה מתכתב עם מה שרבי יוחנן אמר? אחרי שרבי יוחנן אמר, תקשיב, אתה לא מדבר לעניין, אנחנו בבית המדרש מדברים על גמר כלי מנקודת הראות של הכלי, לא מנקודת הראות של השימוש של הליסטים בכלי, אומר לו ריש לקיש, מה הועלת לי? שם קראו לי רבי, ופה קראו לי, איפה זה שם? פרש רשי. אומר רשי פה את החידוש הגדול שמכאן הפך להיות יסוד אבן ופינה לכולי תלמודה, תולדותיו של ריש לקיש שנכתבו על פי רשי. אומר, האתם רבי קראו לי, רבן של ליסטים וראש להם הייתי. אבל מה הועלת לי? אני הייתי רבן של ליסטים. ופה גם כי אני הייתי איזה רבה. אתה לא הועלת לי כלום. טוב, מה זה אומר? לכאורה, לפומרי אתה, לפי דרכנו. אומר, תקשיב, אני באתי משם, שם הייתי ראש הליסטים. פה נהייתי ראש בית המדרש, בר פלוגתא שלך, כן? ריש לקיש הוא תלמידו של רבי יוחנן, בניגוד לכל התלמידים האחרים. רבי חייא בר אבא, בר בנימין בר יפת, ועוד אוסף תלמידי רבי אלעזר, רבי אלעזר קצת פחות, אבל כל תלמידי רבי יוחנן המרובים, חוזרים על משנת רבי יוחנן. אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, אמר רבי ימין בר יפת, אמר רבי יוחנן, אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן. לעולם זה עובד ככה, רבי יוחנן הוא המקור, והתלמידים מצטטים את משנתו ודנים בדבריו. היחידים שחולקים על רבי יוחנן, זה ריש לקיש ורבי אלעזר. רבי אלעזר בכמות מועטת, ריש לקיש, כל פעם שהוא מופיע עם רבי יוחנן, זה בתורת מחלוקת. אז הוא הרבה. וכמה וכמה מימרות יש לנו בתלמוד, אמר רבי אבא, אמר ריש לקיש, ועוד מימרות בשמו של ריש לקיש. אז יש לנו פה שתי אישיויות שהן מעמידות את המחלוקת של הבית המדרש הטבריאני. אומר ריש לקיש, אני הייתי הרבה של הליסטים. כשהגעתי לפה, הבאתי פה את הידע, הכנסתי אותו לתוך בית המדרש. אתה אומר, מה אתה הועלת לי? מה זאת אומרת, מה הועלתי לך? מה היית? הפכתי אותך לגברא רבא. מי יצרתי אותך? הפכתי אותך מרשע לצדיק. זיקיתי אותך בכל חיי העולם הבא. אתה אומר לי, מה הועלתי לך? איזה אמירה הזאת? מה חשב ריש לקיש על זה? עונה לו רבי יוחנן, שפה התשובה גם בעייתית במיוחד, אהן ילך דעקר וינח תחת כנפי השכינה. איזה תשובה הזאת? אני הועלתי לך, הכנסתי אותך תחת כנפי השכינה. תחת כנפי השכינה מכניסים רק גויים, או גרים. יהודים לא נכנסים, הם כבר תחת כנפי השכינה, הם יכולים אומנם להתנהג בצורה לא ראויה, אבל לעולם הם נקראים בנים, נקטינה כשתת רבי מר, מסכת קידוש עם דף למדבב, בנים לא מעלה, בנים כאלה, בנים כאלה, אבל בנים, ריש לקיש היה בן גם כאשר הוא היה ראש הליסטים, הוא לא נכנס תחת כנפי השכינה, הוא היה תחת כנפי השכינה, אלא לא נהג במנהג, השכינה לא הלך בדרכיו של מקום. הביטוי הזה להכניס תחת כנפי השכינה הוא גיור. ואם רבי יוחנן אומר את זה, מה עונה לו ריש לקיש? כלום.
אז ידו של רבי יוחנן היה עליונה, ואז מופיע ביטוי חלש דעת עד רבי יוחנן. ממה? ממה? בשלמה אם זה לא היה מופיע. והשורה האחרונה היא שורתו של ריש לקיש. אז אתה מבין שיש חלישות הדעת לרבי יוחנן, לתשובת ריש לקיש, רבי יוחנן עקר את דבריו מכל וכל. ובאמת, בשבוע שעבר נראה לי, אמרתי לכם, בנוסח קטע גניזה אוקספורד, כל זה יצא מהפרידברג, המשפט הזה לא מופיע. וטוב שלא. כמו שאמרנו, אז אנחנו נלמד את ההגדה בלעדי המשפט הזה, כן? כי הוא עומס יתר על ההגדה, אבל הוא לא מתאים נכון, הוא לא מתאים טוב. אז הוא לא קיים. אז בקיצור, מה יוצא? אומר לו ריש לקיש מיה, נטלי, אתם קראו לי רבי, אחי קראו לי רבי, חלש דעתי דרבי יוחנן. ומה קרה בעקבות זה? חלש ריש לקיש, חלה. עד כאן קטע ב'. עכשיו, אחרי שראינו את רשי, נחזור רק לדקדק ברשי, נראה את המהרש"ל. אומר רשי, כן, רבי קראו לי, רבן של ליסטים וראש להן הייתי. אומר המהרש"ל, נראה לי דהכי כאמר לי. זאת אומרת, הוא עכשיו בא להסביר מה עונה ריש לקיש לרבי יוחנן. אומר רבי יוחנן לריש לקיש, ליסטים בליסטותי ידע, כמו שבארנו את זה, תשובה חריפה, אדוני, אנחנו מדברים על כלים לבית המדרש, לא כלים בשביל ליסטים. מאית לך רשות על האחלימני? ולומר ליסטים בליסטותי אין הידע? דעה כבר מוזהר שלא יאמר לבעל תשוב וזכור מעשיך הראשונים. אלא ודאי, בזה אתה מקנטרני שהייתי ליסטים מחמת דוחק, והייתי מזולזל, ואתה נעשיתי רע וחשוב. זה מה שאתה מתכוון, אומר ככה, הרי לא יעלה על הדעת שאתה עובר על איסור הונאה. לא יאמר לבעל תשוב וזכור מעשיך הראשונים. ולמה זה לא יעלה על הדעת? כי רבי יוחנן לשיטתי, בגמורה בבבא מציעא בדף ממתת ובכתובות, אומרת הגמורה, אמר רב שמעון בר חסידה, ואמרי למה רב יוחנן משום רב שמעון בן יוחאי, נוח לו לאדם שימסור עצמו לתוך כבשן האש, ועל ילבין פני אדם ברבים, ונלן מתמר, כן? וזה מופיע בכל ההקשרים של הונאת דברים. אין לך הונאת דברים יותר גדולה, מלומר לבעל שוב וזכור מעשיך הראשונים. אז לכן אומר המהרש"ל, הוא מסעשה מהלך מפולפל, הוא בעצם שואל שאלה נסתרת, איך רבי יוחנן עבר לאיסור הנאה? זה יכול להיות. אלא ודאי, רבי יוחנן לא עבר, אז כל זה כלול בפלפולו של ריש לקיש. אומר לו, מה יעניית לי? הרי ודאי לא התכוונת לומר לזכור מעשיך הראשונים, באשר היית פעם מסתים, כי אז נמצאת עובר על איסור הנאה, אלא ודאי כוונה אחרת תלותה בדבריך. מהי הכוונה האחרת? ודאי בזה אתה מקנטרני. שהייתי ליסטים מחמת דוחק והייתי מזולזל ואתה נעשיתי רע וחשוב. זאת אומרת, ליסטים בליסטותי ידע, אתה היית אז ליסטים, אתה לא מבין בעניינים שנוגעים לענייני בית המדרש. בזה, ועכשיו נהיית רב חשוב, אתה מבין, אתה חושב שאתה יודע יותר ממני? אומר, לא, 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 לא. גם שם הייתי רב חשוב. אבל התירוץ הזה דחוק מאוד, ועדיין הקושי הרבה יותר טוב מהתירוץ. ובאמת כולם נזקקו לדבר הזה, נקרא לכם את תשובת המהר"ל, איך המהר"ל אומר את זה, פירוש, כי לא, כי לי לא אהניית לי. אבל לפני זה, סליחה, לפני המהר"ל יש, בספר אין יהוסף, לרבי יוסף חזן, החכם מחכמי זמיר, הוא אומר בזה הלשון, דברי רבי יוחנן ריש לקיש בזה קשים טומאה וצריכים ביאור. והוא, לא, אני מביא לכם את זה בכוונה, כי תראו את הגישה המתודולוגית שיש, איך מתמודדים עם בעיה פה. תראו את הגישה הזאת, זו גישה מרתקת. והוא מדאמר ליסטים בליסטותי ידיו, הזכיר לו מעשיו הראשונים, זאת אומרת, בניגוד למהרש"ל, שאומר לא יכול להיות שזה מה שהוא עשה, אומר לא, לא רק שזה לא יכול להיות, זה בוודאי מה שהוא עשה, אייז נגד גמרא. אומר, עכשיו תשמעו את הפתרון. הזכיר מעשיו הראשונים, עולה את נמפר כזוב עם הבעל תשוב ולא אמר זכור מעשיו הראשונים ואפילו שהוא ברמז, כל שכן יקרו לו ליסטים. אם כן, סביר עליה לריש לקיש, בעיני רבי יוחנן עדיין הוא ליסטים, ואין תשובתו כלום.
משום דלקח אחותו, משום זה דאדר, ולכן אמר לי, כפי סברתך, שאתה אומר לי שאני ליסטים, לא עלת לי כלום. מה יענת לי? אתה מקרו לי רבי. פירשי, בא אין נכון, כן, בניגוד לתוספות שדברנו בפעם שעברה, שלא נכנס לשיטה שלו. בקיצור, אתה טוען שאני עדיין ליסטים, ולכן אני רואה את העולם באור של ליסטות ומפרש את מעמדם של הכלים בהתאם. את באמת לא עלת לי. אם אני עדיין ניסטים, לא עלת לי כלום. מה, שהיום קוראים לי רבי פה? זה מה שעלת לי. גם שם קראו לי רבי. טוב, אחרי ככלות הכל, רבי יוחנן מיתיר לו לעבור לאיסור עונה הדברים. אומר הרב חזן, ואין ספק בעיניי, דבעיני רבי יוחנן בעל תשובה גמורה, אין ספק, דבעיני רבי יוחנן, ויש לקיש, בעל תשובה גמורה היה. אלא שהיה רבו מובהק, ויכול לבז אותו, ואינו עובר משום על תאמר, זכור מעשיך. חידוש אדיר. רבו מובהק, יכול לעשות אותו מה שאתה רוצה. תבזה אותו, תשפיל אותו. כל מה שאתה עושה, בבחינת יסר בנך וניחקה, ניתן למעדנים לרשיך, רב הרודה את תלמידו, אז הוא יכול לרדות אותו בדברים, והכל מותר. ומביא לרעיון מה שכתוב בו, וזה עמדה שנקטו בה עוד, כן, היום בתפיסות החינוכיות של היום, אסור לאומרו, אבל בימים עברו, כך היה. ואומר הרב פה, תדע דערי ביקר אל הבחייה, איה, אומר, איה, לך תראה מי קורא לך בחוץ, כבר במועד קטן, תת זין, כן, כי הבחייה עלה מבבל, והחטא שלו היה כמו עין, כמו החיפנים. אז אומר לו, בלג, איה, אחרי שמה שהוא עשה שם, הוא ירד על רבי. באף אגב, זה המחנה שם לחברו חס ושלום, אין לו חלק לעולם הבא. אלא ודאי כיוון את תלמידו אהבה, יכול לקרותו אחי לבזותו על שחלק עמו. וזה שאמר לי, יכול לקרותך כן, אבל אגב, די נתה ליסטים, משום שאני קרבתי אותך תחת כנפי השולם. מה נותן לי את הלגיטימציה להגיד שאתה ליסטים? אני קרבתי אותך. לכן אתה תחת השפעתי, חסותי וזכותי להשתמש בכל כינוי שיקרב אותך עוד יותר תחת כנפי השכינה, בכלל זה ביזוי וכו וכו. עכשיו, התירוץ הזה הוא רק שנייה, התירוץ הזה הוא נאמר על ידי תלמיד חכם מופלג ומופיע בעוד ספרים שאנחנו לא ננקוב אותם כעת, אבל לצערנו הרב, אין הדברים הללו נופלות על אוזניים קשובות. מאחר שאנחנו לא רגילים בדברים האלה, אנחנו צריכים לראות באור אחר את הדברים. כן. אני לא פשוט רואה שרבי יוחנן וכאילו מתחיל, אז הוא אומר לו, בסדר, אתה יודע, אתה מבין, כאילו, בפילים. אז כאילו... אז אני פתחתי באפשרות הזאת ודחיתי אותה, נכון? לא תחזיר אותה. כבר נדחתה האפשרות, אנחנו מתקדמים. אז מה אתה מציע? אז למה רבי יוחנן הביע את הדעה אם הוא לא מבין בכלים? לא, הוא אומר מה הוא חושב. מה זה אומר מה הוא חושב? כשרבי יוחנן אומר, זה הדעה שלו. בסדר, רגע, חשבתי שאומר משהו, בגלל שהוא בקיא בכלים, אז הוא אומר, אז תשאל מראש. הרי הוא ידע שהוא בקיא בכלים. כן. אז למה הוא לא שאל אותו? אתה שאתה בקיא בכלים, באשר היה לך עבר עשיר בשימוש בכלים מסוג זה, בוא תורה לנו את הדרך, נלך בה. לא ככה היה, ככה הגיוני לעשות, נכון? אדם, היום אנשים, גם אם אתה לא מבין כלום, אתה חושב שאתה מבין הכל, כן? ככל שאתה יודע פחות, אתה אומר יותר, כן? קיש קיש קריה, כידוע. אבל מי שבאמת מבין גדול, בדברים שהוא לא מבין, הוא לא מביע דעה. לא ככה? ככה. אז לכן אמרנו, לא מתקבל. נתקדם. הדברים הללו קשים, נאמרו גישות מגישות שונות, אני אתן לכם דוגמה, גישה אחרת, שיטת המהר"ל. אומר המהר"ל, להבין את, גם את דברי רבי יוחנן, עונה הדברים, אבל איזה תשובה זה ריש לקיש, איפה הכרת הטוב שלך? מה יהניית לי? שמה גם קראו לי רבי. ניתי ראש הליסטים, הייתה לי בית מדרש, לימוד שוד ופריצות וכי יוצא בזה, הייתי מורה להם את הדרך אל חובה, איך מתכננים התקפה, וכולם יורחים אחריי בעיניים עצומות, וניסה על גבי קרת, הגעתי לבית מדרש פה, נהייתי גדול הפלפלנים, עוקר הרי הרים ותוכנם זה בזה, כולם מתבטלים לרגליים, מעביר שיעורים בחריפות, יוצאת מגדר הרגיל. קבל את אותו כבוד, אתה מה עשית לי? הכל כישרון שלי. זה אמירה? ככה מדבר תלמיד חכם? איפה הכרת הטוב? הפך אותך לגברא רבא, וזה היחס שלך?
ככה שואל המהר"ל, בלי להאריך בכל הסופרלטיבים שנקטתי, אומר המהר"ל, פירוש כי לא אהניית לי, כי לא יקרא הנועה, רק מי שעושה טובה לאחר. ודבר זה לא נקרא טוב. האומנם? אתה קורא את זה בהשקפה ראשונה, אתה עומד משתוי מהם כשעה אחת, עד שאומר המהר"ל את הנקודה. זה לא נקרא טוב, משגרם לו שהיה תלמיד חכם. למה לא? כי זהו מילי דשמיה, ועשה בזה עבודת המקום, זה מצוות לאו ליהנות ניתנו. בעולם הזה, רק לעולה לאדם הם, לכן מה יענת לי? לקרב את הדברים ולעשר עולם התירה, אתה מחויב לעשות את זה. אתה שמת עליי עול תורה, מצוות לאו ליהנות ניתנו. אז בוא, אתה לא, הנעת אותי, נתת לי הנועה, אלא מי, כל זה טוב יפה אחרי בקשה, תמחילה וכו', אילו היו מדובר בקיום מצוות, כן? איך, אילו היה, היו דנים, איך מקיימים מצווה זו, מצווה אחרת, והיו דנים בפרקטיקה. אבל מה נעשה שמה שרבי יוחנן הפך את ריש לקיש כגברא רבא, זה לא גברא רבא שמקיים מצוות, אלא גברא רבא של תלמיד חכם מופלג, לומד בתורה, אש התורה הייתה בוערת בו. ועל התורה, לימוד התורה אין לך הנאה גדולה מזו, כידוע בהקדמת העגלי טל, נגד אלה שאומרים שאסור ליהנות, מדין מצוות לאו ליהנות נדעו כמבואר שם. לכן אני לא מבין את דברי המהר"ל. והקושייה הגדולה ותירוצים נאמרו זה בחוב וזה בחוב, ועדיין לא שקט השר הגדול, הקושי הוא עצום ונורא. כדי לבוא אל המכוון, אנחנו נחזור חזרה לגוף המחלוקת. ופה אני רוצה לחזור ולהציב איזו אפשרות, שצריך לחשוב עליה, אני אומר את זה בשמה ואולי, אבל לחומר הנויסה, הועיל ואין שום הלימה בין תשובותיהם של רבי יוחנן וריש לקיש לבין השאלה הנידונת, כלי מתכות או כלי הזין הללו, מאימתי מקבלים תומה משעת גמר מלאכתן, מהו גמר מלאכתו של הסייף, של המגל יד, מגל קציר, מי שיצרפם בכבשן, בכבשן הוא לא משמש לאותם כלי מתכות. אז ברור שהסיפור הזה, או השאלה הזאת, איננה שאלה הלכתית נטו. הדיון הוא לא דיון פרקטי בקבלת תומה של כלי מתכות. הגמרא פה משתמשת באיזה מימרה שלא מופיעה בספרות שלפנינו, חוץ מפה, ומעתיקה אותה למישור אחר לחלוטין. זאת אומרת, מי שלומד את הסוגיה, ויודע שצירוף בכבשן שייך לכלי חרס, דבר שהוא לא זוכר כבקיאות מופלגת בכולי תלמודה, כן, זו גמרא מפורשת בביצה בלמד ב', שם הטעות צריך להיות רבי יהודה ולא רבי מאיר, ואיזה משניות, ומי שיודע את המשנה מסכת כלים על גמר כלי מתכת, יודע שדברי ריש לקיש ורבי יוחנן לא קשורים בכלל לשאלה ההלכתית ממתי כלי מתכות מקבלים טומאה. לאור ההנחות הללו, השאלה הנידונת בבית המדרש היא לא כאמור שאלה הלכתית, אלא שאלה מהותית. שאלה שהעורך התלמוד או מספר הסיפור הזה, השתמש במשנה או בברייתא הזאת כדי להציע בעיה על דרך המשל. ושתי תשובות נאמרו בה. תשובות חלוקות זו מזו מן הקצה לקצה. עכשיו, פתוחים לפנינו כמה אופנים. ברגע שאנחנו מעבירים את זה למישור האליגורי, ודומה שהראיות הללו הן מספיקות כדי להעביר את זה למישור האליגורי, ההם שלי, וכמו שהגמרא עושה בכמה וכמה מקומות, סומכת על הבנתו של הלומד, אם הוא יודע פרק בהלכות התלמוד, לשים לב מתי הסיפור הוא ריאלי ומתי הסיפור הוא לא ריאלי, ופה הוא מעתיק את עצמו משלב ריאלי לשלב לא ריאלי. אז אנחנו עכשיו צריכים לשאול, מהו ההמשל בשאלה ממתי גמר מלאכתן? ופתוחות לפנינו כמה דרכים, קשה להכריע בהן. הדרך האחת, זה כבר נוגע יותר לאקטואליה, גיוס בני ישיבות ודברים מעין אלה, על השימוש בכלי החרב, או שכלי הזין הללו מייצגים את האישיות של האדם,
ומדובר פה על דרכי התורה, דרכי לימודה, ממתי מעוצב תלמיד חכם בגמר מלאכתו, בצורתו השלמה, מהי צורתו השלמה של תלמיד חכם? או מי שהיה לו שימוש, או שימוש בכלי זין ביחס ליושבי בית המדרש. כלים אלו, ממתי גמר מלאכתן, זאת אומרת, מהו הגמר מלאכה שאנחנו משתמשים בכלים, שיאפשר שימוש בכלים הללו? האם ראוי להכניס כלי זין כאלה לבית המדרש? האם ראוי שיהיה ספרה וסייפה? או שאי ספרה לא סייפה, אי סייפה לא ספרה? כמו שאומרת הגמורה בעבודה זרה בדפית זין, שאלו את רבי לזר בר פרטה, הראו אותו לדון שם, כן, העלו אותו לפני ההגמון, אמרו לו, אתה גם למדת תורה וגם גנבת. אתה גם ניסטים, גם תלמיד חוכם, שתי עבירות עברת. אומר להם, בלתי אפשרי. אי ספרה, לא סייפה. אי סייפה, לא ספרה. אם אני ליסטים, אני לא תלמיד חכם. אם אני תלמיד חכם, אני לא ליסטים. אז עכשיו, כיוון שאתם מאשימים אותי בשניהם, והרי אי אפשר ששניהם יהיו בו זמנית באדם, אף אחד לא נמצא בי. אמרו לו, טוב, אז למה קוראים לך רבי? רבי של מה? או רבי של ליסטים. רבי שתלמיד חכמים, כן? אבל אם אתה רבי, איך יכול להיות? אחרי שהוא הוכיח שאי אפשר שהם ידורו בבת אחת, שאלו אותו, אבל קוראים לך רבי. אז מה? ולכן מה? לכן מה? לכן אתה גנב או תלמיד חכם? או שניהם? הרי זה מה שאנחנו צריכים, נכון? אתה רבי! אז הוא אומר להם, לא, לא, אני רבי של תרסים, אני תפרן בכלל, אני עוסק בדברים אחרים, מומחה בחוטים. לא, לא, לא שייך לעניין. אבל זה גמרא שמדובבת אותנו לסוגיה דנן, כן? אבל מוכח שאתה לא יכול להיות שניהם בו זמנית, אומר רב לזר פרטה. הוא היה שניהם או לא היה שניהם? ברור שהוא היה שניהם. השמות הללו, הרי הר היה שהוא היה שניהם, כי סייפה, ספרה הוא ודאי היה. כן, אז אם הוא היה ספרה, אז הוא היה גם סייפה. זאת אומרת, מודל כזה הוא מודל אפשרי, עד רבה מיני ובי מוכח. ואפשר להיות רבי בשני העולמות. מאידך גיסא, ידועים דברי רב לזר המודעי. הספר והסייף ירדו מן השמיים, הם ירדו כרוכים. לא כדי שתשתמש בהם בו זמנית, אלא אם תשתמש, אם תהיה בזה, לא תקבל את זה. אם תהיה בזה, לא תקבל את זה. זאת אומרת, יש פה גישות שונות. יש גישה שבעיתות המצוקה והמשבר, אדם צריך להיות גם ספרה וגם סייפה, אין ברירה. אם תהיה ספרה, יבוא הסייפה ויחלה את הספרה. אתה צריך להחזיק בזה, תאחוז בזה, וגם מזה אל תנח ידיך, כי ירא שמיים יצא ידי שניהם. זה גישה אחת. גישה שנייה אומרת, לא, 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 לא. אי אפשר. או... כשאתה עדינו העצני, או שאתה מעדן את עצמך, או מעדן את עצמך כתולה, או שאתה מקשה את עצמך לעץ. אתה לא יכול בבית המדרש להחזיק גם בכלי זין. זה לא עובד. זה אתה יכול לתת לקבוצה אחרת להתעסק בה. תן, יש לוחמים, יש לומדים. עכשיו, זאת מחלוקת קריטית. מחלוקת ש... תמיד הייתה. מה עושים? כדי שתבינו את הרקע לדברים האלה. אומרת הגמרא בירושלמי במסכת תרומות, בפרק ח', מספרת הגמרא כדברים האלה. רב אימי איצד בספסיפה, מה שקראו ספסופה. בקיצור, רב אימי צדו אותו. ליסטים. הסתובבו חבורות של מחבלים, זמנם רומאים, היו שם פה בארץ ישראל רומאים, חבורות של חיילים משוחררים שחיפשו טרף קהל, ראו יהודי, תלמיד חכם, תפסו אותו, ודרשו ממנו, דרשו פדיון שבועי. תפסו אותו. אמר רבי יונתן, יקרך המת בסדינו, אין בידינו מה לעשות, השבועים, צריך לוותר עליהם. צריך להתחיל להגיד, קדיש מעכשיו. אמר יש לקיש,
עד דאנה קטיל, אנה מתקטיל, אנה איזיל ומשזיב לי בחילה. עד שאני הורג או נהרג, אני הולך להציל אותו. אם זה יקרה לו, זה מחר יהיה אני, שיבואו אליי ויצודו אותי. אין דברים כאלה. אני הולך, טפל בשודדים. טוב, אנחנו עכשיו שימו לב לטיפול בשודדים. לא כתוב מה הוא עשה. אז על פייסון הגיע אליהם, אמר להם שלום. אני ריש לקיש, אתה? כן, מה שתרצה אנחנו איתך. תביאו לי אותו בבקשה, נתנו לו אותו, פייסון פייס אותם, נתנו לו. אמר לו, אתון גבי סבון ואומץ אליכם. עכשיו בואו אני אביא אתכם, אתכם אל הרבה, שיתפלל עליכם. הביא אותו לרבי יוחנן. עכשיו אתה, לא, אתה הולך לשודדים, אתה לא בא ואומר שלום, אתם מוכנים עכשיו להחזיר את השבוי הזה, בואו, תחזירו אותו, כדאי לכם, אל תתעסקו איתי, אני אדאג שתקבלו ברכה. ורבי יוחנן זה מה שהוא יודע לברך, יש לקיש מחזיר את השבויים ורבי יוחנן מברך, את השובים, מה הברכה? אתו גבי רבי יוחנן אמר לו, מה דהבי בלבבכון, התעבד לי, מה שהיה בלבכם, זה מה שיקרה לכם. עכשיו, הוא לא אמר מה שהיה בלבכם על מה. בלבנו היה להיות, להשאיר, להיות ראשי השודדים, אבל הוא התכוון מה שהיה בלבכם לעשות לרב עמי, זה מה שיעשה לכם. ואמנם, לא עברו רגעים מועטים, ימת לאקן, אומרת הגמרה, לא מתון הפפיסירוס, הדאז ומקובל. עוד לא הגיעו לשוק, המרכזי, כבר נתפסו כולם, כולם בבתי כלא, ושם לא עשו להם תנאים טובים, זה היה משם עד הגרדום טיק-טק. אחרי זה אומרת הגמרה עוד סיפור, אני מדלג על סיפור אמצעי, רבי יוחנן איפקח בעלי קניה. היינו רבי יוחנן לך בדרך, שדדו אותו. על לבית, סליג לבית, נכנס לבית המדרש, נטול ממון. והוא ריש לקיש שיילי, והוא לא מגיב. שיילי, והוא לא מגיב. כידוע לכם, ריש לקיש, 24 קושיות, רבי יוחנן 24 תירוצים, ורב חשמייצה. רבי יוחנן עוד לא התחיל לשאול, אומר לו, הרב, יש לי קושיות מהשמייצה הקודמת, א' ב', אם שואל שאלה, אין תשובה. טוב, אומר, כנראה שהוא רוצה לשמוע את כל השאלות, לתת מכה אחת תירוץ לכל השובות, בקיצור, שאלה שנייה, אין תשובה. שאלה שלישית כבר אומר, משהו פה לא בסדר. הוא לא, כאילו לא איתנו. אז אומר לו, הרי שלקיש לרבי יוחנן, מה היה אחי? רבינו, מה קורה? למה אתה לא מגיב? אמר לי, כל האיברים תלויים בלב. הלב נותן חיות לכל האיברים. והלב במה תלוי? בכיס. יסוד גדול מאוד, כן? והלב תלוי בכיס. אין ממון, אין תירה, אין קמח, אין תורה. אין, לא יכול להגיד כלום. אין לי כיס, שדדו אותי. אין לי מוחין. אמר לי, מה את? אמר, אז מה, למה? הוא לא אמר לו, עכשיו הוא מסביר לו את זה. אמר לו, מה את? אמר, איקה פחת בעלי קניה. בעלי קניה, כיפחו את ממוני. אמר לי, חמי לי זוויתי. תראה לי, איפה הם הלכו? איפה, מאיזה כיוון הם באו? חמיתון, הראה לו, מן רחוק ושר עם מצלצל, אמרי, זאת אומרת, הוא מרחוק התחיל, ריש לקיש לקרוא להם, אתם, תחכו. אמרי, אם רבי יוחנן, אם רבי יוחנן הוא יסב פלגה. זאת אומרת, אם זה של רבי יוחנן, אנחנו שדדנו מישהו, לא ידענו מי זה. אם אתם אומרים שזה של רבי יוחנן, חצי נחזיר לו. אמר להם ריש לקיש, לא. אין חצי. אמר לי חייכון, כולה אננסים. אני לוקח מכם את הכל. ונסים כולה, לקח את הכל. עכשיו, לא שנתנו לו מרצון. הוא לקח. עכשיו, הוא לא לקח מחבורת אנשים בעלי יכולות מוגבלות, פסחים ועברים. הוא לקח משודדים. עכשיו, אתה לא לוקח משודדים ב-peace and love, אתה לוקח משודדים ושאתה יודע את המלאכה. זה ריש לקיש. זה נחוץ היה בבית המדרש שלא היה נחוץ. עכשיו, הסיפור השלישי.
הסיפור השלישי, הסיפור המפתיע מכולם, הוא סיפור בבלי. אומרת הגמורה במסכת גיטין בדף ממזיין. זה סיפור שהיה צריך ניתוח לעצמו, אבל נראה אותו. ריש לקיש, זבין נפשי ללודאי. דהיינו, ריש לקיש מכר את עצמו ללודאים. לודאים זה גלדיאטורים. גלדיאטורים, השכבה, זה היה אנשים שבדרך כלל הייתה שכבת עבדים או שבויים, שהיו משתמשים בהם מגדלים, הם מחזקים אותם, מטפחים אותם, כדי שילחמו בקרקראות וטרטראות, כן? אתה נכנס לשם, הסבירות אחרי כמה פעמים אתה מת בטוח, כן? אם ניצחת בקרב הזה, יבוא איזה גורילה נגדך, וינצח אותך, או עריות, נמרים, כל מיני דברים כאלה. זה היה הצלה של תיאטראות וקרקרות, כמו שאומרת הגמרא בעבודה זרה בדף י"ט, שהולכים לקרקסאות ותיאטראות בשבתות כדי להציל. איך היו מצילים? כי ברגע שהיה מגיע בסוף, והיה מגיע איזשהו שלב שצריך להכריע לחיים או למוות, אז אם הציבור אומר לחיים, מצילים אותו, אם אומר למוות, הורגים אותו. אז ככל שהיו יותר יהודים שאומרים לחיים, אז הקהל היה נוטה להגיד לך, אם היו מצילים אותו, ככה היו מצילים את האנשים, ככה באר הרש ליברמן את העניינים הללו, וככה גם ידוע מההיסטוריה של התרטאות הרומיים. כל פנים, יש לקיש מחר את עצמו, הצטרף לחבורה הזאת. אין לך מה לעשות, מה עם התירה? זה לא בא בין הזמן אם הוא עשה את זה, לא עשה את זה בזמן מלחמה, הוא ראה בזה עניין קריטי, ככה הוא יכול להציל יהודים. בשביל זה הוא עשה את זה. טוב, מה עשה? שק על בעדי חייטה וגלגלת. הוא לקח איתו שק ואבן בתוך השק. אמר, גרימיר את יום הבת הקודבי מנה יועבדל. זאת אומרת, ביום האחרון לפני שאתה עומד למות, אומרים לך מה שאתה רוצה, תקבל. דבר אחד לא תקבל. את החיים שלך, אבל הכל, קיצור. זה היה, אני מניח, לפני שהגיע תורו, או שאם הוא מכר את עצמו אליהם באיזשהו שלב, הוא צריך ללכת לתיאטרון או לקרקס הזה, ושם יארגו אותו. אז זה היום האחרון, אומרים לו, ביום האחרון לפני שאתה נכנס, כל פרוס לפניך, איזה בקשה שאתה לא רוצה, אתה מקבל. טוב, אז הוא אמר, כן, אני רוצה בקשה אחת. כל אחד מכם, אני קושר את כולכם, וכל אחד אני אתן מכה וחצי. אתם כולם גורילות. אנשים מסכנים, חולים. טוב, אז מה עשה? אמר לי, אמרו לי, מה הנה איך עלה? אמר, דבינן אקמתינחו ועוטבינחו וכל אחד מניו עמך חייטה ופלגה, מכה וחצי. קמתינו ועוטבינו כל אחד מניו קדמחי אחד חייטה נפק משנתי, נשמתי. זאת אומרת, על כל אחד שהוא עיקר מת במכה אחת, במקום מכה וחצי. נשאר לו ספר של מכה, חצי מכה על כל אחד. אומרת הגמרא, חג אלה שיני, אמר, אחוכה כמחייכת בי, עקתי פשלן גבאי פלגה דחייתה. הוא אומר, אתה צוחק שאתה מת עכשיו, יש לי עוד חצי מכה לתת לך. קטלינו כולו, הרג את כולם. ואז מה קרה? השתחרר. אז בעיקר, משמע מכרת את עצמך ללודים, כדי להרוג אותם ולהשתחרר. הרקע לא מופיע פה, כן? אבל כנראה, ריש לקיש, תכף נראה את הרקע מתוך הסיפה של הקרא. נפק ואתה יתיב כאכיל ושתי, יצא ואכל ושתה. מה כמה שמלו? גם לשם, גם ישן, גם עשה עוד סדרת פעולות. למה? יש אכילה ושתייה מלמדך שכל הימים שהוא היה ביניהם, לא היה לו את הפנאי הזה לאכול ולשתות, הוא היה אסיר. אמרה לברטי, לבית למסגה עלי, אתה לא רוצה לשכב קצת? אמר לי, ביתי קרייסי קרי, הקרס שלי הוא הקר שלי, כי נח נפשי, כשהוא מת, שווק קאבה דמוריקה, השאיר, קאבה דמוריקה זה שיעור קו של קורקום, קרי הנפשי עזבו לאחרים חילם. מה הקשר בין הסיפור הזה לבין העובדה שכשהוא מת הוא השאיר קאבה דמוריקה? איך זה קשור אחד לשני? הרי הוא מת בסיפור אצלנו, במציאה, בדף פי דלת,
הוא מת אחרי שהוא היה חולה. והוא השאיר אז קאבה דמוריקה. אלא מסתבר, אם קוראים את הסיפור ברצף, בעקבות מחירתו ללודים, ובעקבות מה שהיה פה, הוא חזר חזרה מורער. אכל ושתה, ומזה הוא נפטר מן העולם, וכל מה שהוא עשה זה לפתות שבועים. עזבו לאחרים חילם, אם אתם מסתכלים בתהילים, פרק ממתת, אתם רואים שההקשר של הפרק הוא כזה. נקרא לכם קצת, שתבינו על מה מדובר. תהילים. אומר הכתוב, למה הרע בימי רעבון הקבעי סובני, הבוטחים על חילם וברוב אושרה מתעלה לו, אך לא פדו יפדי איש, לא ייתן לאלוהים כופו, וייקר פדיון נפשם וחדה לעולם, וכי עוד לנצח לא יראה השחת, כי יראה חכמים ימותו יחד כסיל ובר יובד, ועזבו לאחרים חילם וכו' וכו'. אדם ביקר בעל ילין נמשל כבהמות נדמו, זה דרכם כסל עמו. לכן בפיהם ירצו סלע, אז הוא מתאר את העשירים, את האנשים שמשתלטים על הממון ולא מחלקים לאף אחד שום דבר. בסוף הוא אומר, אך אלוהים יבדה נפשי מיד שאול כי ככה ניסה לה, אל תראה כי העשיר איש, כי הרבה כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו, כי נפשו וחייו יברך, ויודוך כי תיטיב לך. התבוא הדור אבותיו, הנצח יראו וכו'. בקיצור, מה שקורה פה, כשהוא אומר על למה יירא במי רע אבון עקבה יסובני, הבוטחים על חילם וברוב אושרה מתהללו, אז הוא אומר, על אנשים כאלה נאמר, כי יראה חכמים ימותו יחד כסיל ובר יובדו ועזבו לאחרים חילם. אני לא משאיר לעצמי שום דבר. כל מאמציו, במחירתו ללודים, היה לפדות שבועים. כל השבועים שהלודים הללו תפסו, הוא היה איתם, פדה את השבועים. כשהוא השתחרר מהם, הרג את כולם, באשר הם כולם רוצחים ושודדים, ונפטר מן העולם. לפי הרצף של הגמרא, ככה משמע, שזה הרצף הסיפורי. אם אנחנו מקבלים את ההנחה הזאת, אז בוקעת ועולה פה פליאה נשגבת. מהסיפור הזה משמע שבעקבות מחירתו ללודים הוא נפטר. ולא אצלנו בעקבות הוויכוח עם רבי יוחנן הוא נפטר. או שמה, יש קשר בין שני הוויכוחים האלה. אז זה נראה בעזרת השם בפעם הבאה.